שלום, היום אני הולכת לצייר משהו שקצת מטורף, ואם אתם רוצים לדעת מה זה, אז אני אראה לכם. אז אם אתם הולכים לאהוב את זה, אז תנו לי לייק לסרט, להירשמות ולהפעיל פעמון ולעקוב אחריי באינסטגרם. הבנתם אותי? את זאת אני הולכת לצייר. זה קצת קשה, נכון? אם אתם כותבים לי שזה נכון שזה קשה, אז תביאו, אז אני מביאה לכם לב. אני עושה את זה את האחד הבינונית, בגלל שאני לא יכולה לעשות את הגדולה, כי הדף לא מספיק גדול שאני אצייר את זה. אז אוקיי, אני שמה אני שמה את הדף פה, ככה זה יותר נוח לי. עכשיו אני סוגרת, אני מתחילה לצייר. הנה אני מתחילה את הפנים. עכשיו אני אעשה את השיער. אני ממש בטוחה שזה יהיה. אז אני אגיד לכם מתי אני מסיימת, כי זה קצת יהיה לי קשה וזה קצת יהיה לי הרבה זמן. אני אחזור לכם רק כשאני אסיים לצייר. סיימתי ואני הולכת להראות לכם איך זה יצא מושלם, מכוער יפה. אני אחזור לכם גם רק כשאני אסיים לצבוע, ככה אתם תראו את זה ממש יפה. אז עכשיו אני חזרתי אליכם, והנה מה